היי סוזי יקירתי, שלום לך. היום זה יום הולדת שלך ומגיע לך מזל טוב ויום הולדת שמח. אפילו שכרגע אני לא לידך, אבל תאמיני לי שהלב שלי איתך, ותרשי לי להגיד לך כמה מילים שבאות מכל הלב. אני מאוד שמחה שהכרתי אותך, ואני מכירה אותך כבחורה יפה, עם לב ענק, מפנקת ודואגת לכל האנשים הקרובים אלייך. ואת בחורה מאוד מאוד מוכשרת ומעניינת ומלאת שמחת חיים. ואני יודעת שאת מהגיל קטן ועד היום תמיד את דואגת לאנשים קרובים אלייך ולאנשים שחשובים לך, למשפחה שלך. אז תרשי לי גם לאחל לך הרבה מזל טוב ובריאות ואושר פנימי, ותרשי גם לאחרים להתחיל לפנק אותך ולדאוג לך. ומה שמאוד חשוב, שאני גם כן מאוד רוצה להגיד לך, שתתחילי גם לעשות לא רק דברים שמצפים ממך שתעשי, אלא גם דברים שאת אוהבת לעשות אותם, ושטוב לך איתם, ושכיף לך. כי את בחורה מאוד מוכשרת וטובת לב, ומגיע לך רק דבר טוב. ואני מאוד אוהבת אותך. שיהיה לך הרבה מזל טוב, נשיקות. ביי מותק.